טוב, בואו נמשיך. זה הגיע לי הצמיד הזה, תראו איזה יפה הוא. קצת גדול, אבל בסדר. לא כזה משנה לי. בוא נעבור לדבר הבא. מה זה השרשרת? זה צמיד כזה. רגע, חכו, אני אראה לכם את הצד היפה. צמיד עם תליונים כאלה, רגע. כאלה. רגע, נראה לכם כאן. אלה התליונים. ותראו איזה יפה. בוא נעבור לדבר הבא. זה נראה לי, אני יודעת מה זה. אני רק יוציא. כן. טוב, זה מה שחשבתי שזה. ונפתח. זה... רגע, בואו... זה שרשרת שיש לה כאילו שרשרת שהיא 3 שרשרות, וזה התליון שלה. רגע, זה התליון שלה. אני אראה לכם את הצד זה התליון שלה, וזה כאילו 3 שרשרות. בואו נעבור לדבר הבא. מה זה? מה זה הצמיד הזה? זה צמיד טבעת בצבע כסף. ובואו נעבור לדבר לפני האחרון. איך רק אפתח. קניתי כזו שרשרת. תראו איזה יפה. זה כזה יותר כזה לים, אבל זה יפה בו. ונעבור